היום זה יום כל כך מיוחד בשבילי, כי אנחנו בבנק מזרחי תפחות, ואנחנו עושים את ה-Wish Challenge. עוד מעט אנשים ייכנסו והם מגלו על השולחנות שלהם איזה משאלה הם הולכים לעצב. דרך הפרויקט של Wish Challenge, אנחנו נותנים להם בעצם את ההזדמנות ליצור חוויה מעצימה לילדים, ולעזור לנו ביחד לעצב את המשאלה. זה הרגשת סיפוק אדירה, זה הרגשה שאתה יכול בכזאת הזדמנות להשפיע על ילד אחד, לתת לו את החלום שלו. אנחנו הולכים לעבור כמה שעות מאוד מעניינות, חדשות בשבילנו, ובטח חדשות בשביל האנשים שהשתתפו. פגשתי כמה אנשים בחוץ, והם מאוד מתרגשים, כי הם יודעים שזה קשור בנתינה וקשור בחיובי. קודם כל זה להוציא אותם מהשגרת יום-יום שלהם, בעבודה שלהם, הדברים שהם עושים, כל אחד במקום שלו, ובאמת, כמו שאמרתי, להיכנס לעולם חלומות לכמה דקות. אני באמת מאמינה שאנשים יצאו מפה היום טיפה שונים. הם ירגישו יותר טוב לגבי המקום שהם עובדים בו, הם ירגישו יותר טוב עם עצמם. זה באמת הרגשה של עשייה טובה לקהילה, של עשייה לחברה. אנחנו אומרים הרבה שהרופאים נותנים את התרופות, אבל אנחנו נותנים את הקסם. אנחנו מתחילים עכשיו, בסדר? במהלך המסע שלכם בעיצוב המשאלה, אתם תחשבו על תהליך הציפייה וגם על הגשמת המשאלה עבור ילד אחד או ילדה. השאלה שלו היא לנסוע ללונדון ולבקר באולפני הסטודיו ורסן בעקבות ארי פוטר. לנו יש ילדת קסם חמודה שקוראים לה יעל, שאל חולמת כמו כל ילדה בגיל 7 להיות נסיכה, והחלום שלה זה באמת להגיע לניו יורק לעשות שם שופינג. אנחנו נמצאים כאן כדי להגשים משאלה לילד בן 8. המשמעות של הפעילות הזאת היא לנו כתורמים וגם כנתרמים, מפני שלהגשים משאלה של ילד חולה נותנת לנו המון כוח להמשיך לתרום ולתת. גאוות יחידה. אנחנו בנק, אנחנו מתעסקים הרבה בחומר, וזה נורא נחמד ונורא מפעים כשהחומר מתערבב עם הרוח. זה נורא מרגש לדעת שבעצם כל אחד מאיתנו יכול לבוא וליטול חלק בהגשמה ובאושר של ילד. הבאנו עובדים מכל מיני מקומות בארגון, סניפים, מטה, מקומות שונים, הרבה אנשים לא הכירו אחד את השני. ותוך כדי העשייה והקבוצות, אתה כבר חשבת שהם הרבה שנים עובדים ביחד, יש שם דינמיקות מאוד מאוד חיוביות בין האנשים. אני חושבת שזה מאורע שמאוד מחבר את האנשים סביב עשייה. החלום שלי שאתגר המשאלה, הפרויקט הזה, יצליח ויעבור מחברה לחברה, ונרתום ככה הרבה אנשים ואנשים טובים ומוחות טובים בשביל להגשים כמה שיותר משאלות ומשאלות גדולות. אני מרגישה נפלא. אני חושבת שזה באמת היה הצלחה אדירה. אני מזמינה כל חברה שרוצים לעשות משהו אחר, ולגעת באמת בלב של העובדים, להצטרף ל-Wish Challenge ולהיות חלק מזה.